המשך הפרק השני של ספר ברית שלום. אנחנו בעקרונות היסוד, וכאן בהלכה זין אנחנו שואלים את עצמנו מה קורה עם פרטי פרטים של דינים. למשל, כאשר אנחנו מדברים על, לפי חלק מהשיטות, על איסור הרכבה, לא להרכיב פרי מסוג מסוים על עץ מסוג אחר. השאלה היא איך מגדירים שני סוגים. אז יש בהלכות של היהודים הגדרות מאוד מאוד מדויקות מה נקרא שני סוגים. למשל, העץ הנקרא לימון והעץ הנקרא אתרוג, אף על פי ששניהם ממין ההדרים, נחשבים לשני סוגים שאסור להרכיב אחד על השני. האם האיסור הזה קיים גם אצל בני נוח? או שמה, כיצד להגדיר מינים, זה יהיה תלוי בחכמי אומות העולם. אז בזה נחלקו חכמי ישראל. הנה, פרטי הדינים במצוות בני נוח, שלא הוזכרו במפורש בתלמוד ובספרי הפוסקים, יש מחכמי ישראל שסבורים שיש לדון בהם לפי דיני ישראל. כך שלמשל בהלכות גזל, אז יצטרכו בני נוח ללמוד את כל הספרות ההלכתית של בני ישראל. ויש שסבורים שמוטל על חכמיהם של בני נוח לקבוע בהם הגדרות לפי שיקול דעתם. ולכן לא צריך להטריד את בני נוח ולומר להם זה אסור בהרכבה עם זה, או בדיני גזל, כך כתוב בשולחן ערוך של היהודים. לא, יש חקיקה, יש סברה אנושית שאיננה חייבת להיות זהה עם ההלכה היהודית. זאת הדעה השנייה, והיא באמת העיקר. העיקר להלכה כדעה זו האחרונה.